הלאה חברים, אני לונדי, תודה רבה שאתם צופים, סרטון קצר צר, איך אנחנו פותחים ארנק של ADA, של קרדאנו. אני מאוד ממליץ על המטבע הזה, כמובן, זה לא המלצה, אבל זה מה שאני עושה, אני אוהב את קרדאנו, הם עושים דברים טובים, אז בכדי לשמור את המטבעות לא בבורסה, אלא בארנק שלנו, אנחנו צריכים להוריד ארנק של קרדאנו. קרדאנו, הסימול שלהם זה ADA, כן? והארנק שלהם נקרא דדלוס. דדלוס, אוקיי, סבבה, אנחנו מגיעים לדדלוס, אני אתן לכם את הלינק, כתוב dedaluswallet.io, שים לכם את הלינק הזה, אתם מגיעים לאתר הזה, אתם רואים, מסבירים לכם הכל כמו שצריך, אתם לוחצים פה על דאונלוד, וכל אחד לפי מערכת ההפעלה שלו, או Mac או Windows, מוריד, יורד לכם פייל, ואתם מתקינים אותו על המחשב. אממה, לוקח איזה יום וחצי עד שהארנק הזה מסתחרן. אז אל תעשו את זה ברגע האחרון, למי שיש קרדאנו ואוהב את קרדאנו ורוצה להמשיך לשמור את הטוקנים, שלא יהיה בלחץ, תורידו את הארנק הזה, לוקח המון המון זמן עד שהוא מסתכן, אבל בסוף הוא מסתכן ואנחנו מגיעים למצב הזה, אבל באמת לוקח מלא זמן, למרות שהעברות בפנים הן ממש מהירות בתוך הארנק, אבל עד שהוא מסתכן, לוקח מלא מלא זמן, אז תעשו את זה, אוקיי? אז דבר ראשון, אחרי שהוא יסתכן, אתם תגיעו למסך הזה ותלחצו על Create Wallet, ואז אתם נותנים לו שם, אני אקרא לו סתם טסט, 1, 2, 3, בסדר? זה Active to Create Password, אנחנו עושים לו Active. אוקיי, אז בואו נעשה סיסמה, צריכה להיות בת 7 תווים, upper case, lower case, כאילו עוד גדולה, עוד קטנה, ומספר. אוקיי, אז אני עושה... אוקיי, ופה... בסדר, ואני עושה Create Personal Wallet. עכשיו, אנחנו עכשיו, please make sure שאף אחד לא רואה, עכשיו יראו לכם את הפרייז שלכם, את ה-12 מילים, את ה-seed, אתם רואים? אתם מסמנים, כן? ולוחצים על Continue. אז הנה המילים שלי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. אני צריך להעתיק אותם, בכדי שאם יקרה משהו ואני צריך להעלות את הארנק הזה ממקור אחר, מארנק אחר או ממחשב אחר, אני יהיה לי את הסיד, את המפתח הפרטי שלי, בסדר? אז אני מיד אעשה את זה ונמשיך. סיימתי להעתיק את המילים ועכשיו אני לוחץ על yes, כתבתי אותם, ועכשיו הוא מבקש ממני לשים אותם פה, או ללחוץ עליהם לפי הסדר בהם הם הופיעו לי, אוקיי? אז אני אשים את זה פה בצד. ואני רואה שהתחלתי עם provide ו-session, אז אני מחפש provide session ו-beef elevator, beef elevator, cargo drastic, cargo ו-drastic, slogan soup, slogan soup, collect ו-dust, collect ו-dust, ופה נשאר לי עוד cloud ו-wear, cloud ו-wear, אוקיי? הנה, אתם רואים? עכשיו אני מאשר שאני מבין שהטוקנים האלה נמצאים בתוך הארנק הזה ולא בשום מקום ברשת, אוקיי? ואני מבין מה קורה, קיצר, אני מבין הכל שאם משהו ימחק, תהיה בעיה, בסדר? A recovery backup phrase that I have written down and saved in a secure place. אני צריך לשמור את זה במקום. בשני מקומות אפילו, להדפיס את זה, לשמור את זה, כי מפה, אם זה הולך לאיבוד, הלך לנו הכסף. אז אני מסמן את שני אלה, confirm, וזהו, יש לי ארנק, הכי הכי פשוט בעולם. כל מה שנשאר עכשיו זה להעביר לפה כסף, כן? אני יכול ללחוץ על receive, הנה הארנק שלי, אתם רואים? הנה, הנה. אז אני לוחץ פה copy, ואני יכול ללכת לבייננס, אבל לצערי בייננס, היום, עוד מאתמול בעצם, הם במיינטננס כזה, חלק אומרים שיש פה איזה האק, הרוב אומרים שלא, הם הודיעו שיהיה מיינטננס, הם כנראה לוקח להם יותר זמן ממה שהם חשבו, זה קורה, אני לא בלחץ, אבל אני לא יכול להעביר את הכסף מקרדאנו כרגע להראות לכם לארנק, אז לא נורא, זה מה שיש. אז הנה הכתובת שלי, אני פשוט בבייננס עושה withdraw, שם את זה, אני יכול לעשות לי אדרס חדש, כן? כל פעם. עם הפסוורד שלי, פה יהיה טרנזקשן, ההיסטורי, סן, בשביל סן, אני לוחץ, שם פה את הכתובת שאני רוצה לשלוח אליה, כמובן, כמה אני רוצה לשלוח,
ואם אני רוצה למחוק את הארנק הזה, וזה מה שאני אעשה עכשיו, כי אתם ראיתם את הסיד שלי, את המפתח הפרטי, ואתם יכולים לקחת את הכסף, אני לא רוצה שזה יקרה, אז לוחץ פה על delete wallet, make sure you access the backup, עניינים וזה, אני לוחץ פה, enter the name of the wallet to confirm, זה היה טסט, 1, 2, 3, ואני רושם delete, וזהו, מאותו רגע, הארנק הזה נמחק, אין בו שום דבר, וכלום, ואני יכול ליצור ענק חדש עוד פעם מפה, create new wallet עם שם וסיסמה והכל. מאוד מאוד פשוט, מאוד מאוד קל לתפעול, הכי קשה זה עד שם מסתכן, אבל זה אין מה לעשות, תשאירו את המחשב דולג והוא יסתכן לכם, בסדר? אז תודה רבה, אני מזכיר לכם שאת כל הסרטונים מעבר לערוץ היוטיוב שלי, שאתם שם יכולים לראות את כל הלינקים ואת כל מה שאני עושה, אתם יכולים ללכת גם לסטימט ולעשות פולו אחריי, כן? לעשות פולו וכל פעם תקבלו הודעה שאני מעלה סרטון, אני מעביר את כל הסרטונים, אני מעתיק לפה, אפילו פעמיים יוצא לי בגלל שלחצתי פעמיים או משהו, אני לא יודע, פה אי אפשר למחוק את הסרטון, בלוקצ'יין, עניינים, טוב, לא טוב, לא משנה. מה שכן, יש לי גם דיטיוב, דיטיוב זה פלטפורמה וידאו של סטימט, אז גם פה יעלו כל הסרטונים שלי, ואתם מוזמנים לעשות פה לייק, שייר ועניינים, ואז אני אקבל עמלה מסוימת, רואים בסנטים בודדים, אפילו החלקיק של הסנט, סתם בשביל הכיף, אם בא לכם פרגן. הודעה אחרונה, אני מוכן על קבוצת הטלגרם, משום מה, איבדתי את הקשר עם קריפטו טריידר, הוא לא עונה לי, הוא לא יודע, ביקשתי גם כמה חבר'ה שיגידו לו מה קרה, למה הוציאו אותי מהקבוצה, אולי הוא כועס, אני לא יודע, לא עשיתי שום דבר רע, אני לא יודע. את קבוצת הטלגרם פתחתי באישורו, אז אני לא יודע, משהו לא נראה לי שם, אז אנחנו קצת בהקפאה, עשינו את ה-ICR הראשון של סימדק, חילקתי את כל הטוקנים, הכל עבד מצוין, החבר'ה היו אחלה, אחלה, אחלה. אז מלא הערכה שאתם הייתם סבלניים, ואנשים כיבדו אחד את השני, ועשו כמו שצריך, באמת, ככה צריכים להתנהג אנשים שיש להם את אותה מטרה, זה היה כיף. אז סליחה על הקבוצת טלגרם, אני מנסה ליצור איתו קשר כל הזמן, לא יודע מה קורה, ברגע שאני אצור איתו קשר, אני אמשיך לצרף אנשים, אבל עד אז, אנחנו כרגע בהקפאה, בסדר? לא נורא, הכל לטובה, תזכרו את זה. אז אני לונדי, תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא, יאללה ביי. I feel good.